היום נכין עלי גפן ממולאים. מתחילים בעלי גפן טריים שקנינו בשוק. לגזור להם את העלי ענף ומרתיחים מים, שמים אותם בפנים, שולקים כמה דקות. בינתיים עד שהמים רותחים נראה מה צריך למיץ. קודם כל אורז עגול, שמן זית, מלח, סומק, פלפל שחור ועלים, נענה, שמיר וכוסברה ושמן זית. אמרנו? כן. דבר ראשון, כוס אחת של אורז עגול, נשרים את זה במים קרים. נותנים לזה חצי שעה לחכות ככה. ובינתיים נקצוץ את הירק. קצצנו את כל הירק וגם בצל אחד גדול קוצצים. גרידה מלימון אחד. רק את החלק הצהוב, את החלק הלבן לא לוקחים. נחתוך אותו, חבל עליו, נשמש כבר. ונסחט אותו ומיץ לימון טעים. צריכים לימון אחד. שימו לב. וזהו. טוב, סיימנו חצי שעה עד שכל האורז היה שרוד במים האלה, שרירים. אני שוטפת אותו קצת מהמיין. מסננת אותו ומסננת. יפה. ומעבירה את זה לקופסה. שפה לו את הבצל. עכשיו הוא עם הבצל שלו. עכשיו את הדברים האחרים. אז אנחנו צריכים שמן זית. חצי כוס. שמן זית. חצי כף מלח. רבע כף פלפל שחור. נפתח אותו. ככה בערך. חצי כף של סומק ברבי. את הלימון מגורד. לימון אחד. והגרעינון. ועכשיו מערבבים את הכל ביחד. איזה ריחות יש. רגע שהיא רוצה לראות איך יוצא. שימו לב. הנה שיר תוסיף את העגבניה המגורדת. עכשיו זה יהיה ממש טעים כי שיר עזרה לנו. נערבב את זה. וזה מה שהיה חסר לי בצבעים. אז הוספנו עגבניה. נביא קצת במקומות זמן. אמא, הוסיפו גם מלח. זאת התוצאה הסופית. שטפנו קצת את העלים של עלי גפן, והם בלי הגבעול. מה שעכשיו צריך לעשות זה לחלוט אותם. אז יש לנו מים חמים, רותחים יותר נכון. לוקחים עלי, כל פעם מספר עלים. שימו לב איך הצבע שלו משתנה כשהוא בתוך המים. ראיתם, הוא כבר לא מבריק וירקרק, מוציאים אותו ונשתמש בו אחר כך. עוד אחד. כמה די מדהים. כמה שניות, אני עוזרת לי לדחוף פנימה. והופ, מוציאה אותו. עשיתי 1-1, נעבור ל-2-2, 3-3, 4-4, כדי לקצר את התהליך. הנה, זה עובד גם בכמות גדולה יותר.
2 שניות, לא הרבה. מוציאים, לא לפחד שזה מקומט. אנחנו נסדר את זה, אחר כך נפתח אותם אחד אחד. טוב, אנחנו עוברים לתחתית של הסיר. לפני שנשים את העלי גפן, אנחנו צריכים סיר גדול, שטוח, כזה, בערך. לא חברה שלכם. ואחר כך אנחנו מוסיפים לזה עגבניות. בערך 3 עגבניות פרוסות, בצורה כזאת. כן, מוסיפה לזה בצל סגול, אחד, גם פרוס לפרוסות. נפריד אותם קצת כדי שיתערבבו טוב. ננה, חופן ננה קצוצה. מוסיפה זה ממש נותן רעים, זה יופי. על זה מוסיפים חצי כוס שמן זית. חצי כפית של מלח גס. ופלפל שחור טחון. זהו, חצי כפית בערך. חצי כפית של פלפל שחור. ועכשיו נערבב את זה קצת. תראו את היופי של הצבעים. וואו, רק ככה בא לי לאכול את זה. טוב, אנחנו מתחילים לעשות את הגלגול של העלי גפן. העלי גפן, אחרי שחלטנו אותם, יש לו 2 צדדים. הצד המבריק יותר והצד הכהה יותר, שהוא מת יותר. זה החלק הפנימי, איפה שגזרנו את הצ'ופצ'יק. מניחים את זה על השיש, על משטח ישר. לוקחים חופן של מילוי של העלי גפן, שמים אותו ממש למטה בקצה. מקפלים צד אחד, מקפלים צד שני. מהשלב הזה אני בעצם לוקחת את זה, יש כאן חור בקצה, אז בזהירות שלא יברח לכם. לוחצת ומסובבת, לוחצת ומסובבת עד הסוף, עד שיש לנו בסוף לגפן חמוד ומצומצם. מניחים אותו בתוך הסיר, צמודים, צמודים, צריכים להיות כל החברים. עובדים עכשיו באוטוסטרדה, שמנו את כל העלים, פתחנו אותם, מילאנו כל אחד כף, סוגרים אותם מהר כדי להיות יותר יעילים. צד צד, גלגולישן. טין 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 טין. הפעם. עושים את כל העלי גפן ונכניס אותם לסיר לחברים ביחד. טוב, זאת התוצאה הסופית שיצא לנו אחרי שגלגלנו את הכל. שמנו אותם מסודרים כמו חיילים. אנחנו מכינים להם רוטב. מה נשים ברוטב? חצי כוס של שמן זית. איזה משחקים יש פה? תכף שיר. 2 כוסות מים מהברז. איזה משחקים יש פה? לימון אחד צחוק. חצי כף של מלח גס. מערבבים טוב. מוסיפים לזה ננה קצוצה. זה בעצם הרוטב שלנו. שמים את זה על הזה. עוד לא שמתי על האש בכלל שום דבר. נשקף את המלח שתקעו לנו בסוף. עכשיו זה הולך להיות על האש. עכשיו האש אמורה להיות אש בינונית. נחכה שזה יבעבע. הצלחה. מקווה שיצא בסדר. טוב חברים, זאת התוצאה הסופית. תראו איזה יופי. אחרי 2.5 שזה על האש. הנה אנחנו נוציא אחד כזה. תאום אותו. תסתכלו.
איזה יופי. שוב בא לאכול.